יש לו פפרצי. בלי הסבר מה שאתם עושים, אתם מפעילים, אף אחד לא אמר לכם להפעיל, אבל אתם כבר מפעילים. אמרנו להתחיל. כן, אמרתי. אתה לא מקשיב ישוע. הבנתי. ישוע, מצלמה שומעת אותך. קצת בלחץ שזה... מה יש לך להיות בלחץ? מי? הוא בלחץ. הוא רגיש, הוא נורא, הוא בחור רגיש. הוא לא אוהב שיש הרבה אנשים. כן, גידלנו אותו בבדידות. אתם אחלה הורים. תודה. השלמה הזו, מה הוא מצא שם? יש שם נר. נמוך מדי, כן, נמוך מדי. לא, יש עוד אחד. אז היה שם נר, הוא לא סתם בא לשם. יש פה גם נר. הוא לא נכנס לחדרים סתם, הוא שורק בחדר לפני. אתה ראית עודד, אה? אני לא ראיתי שם נר, גם פה יש. כן. גם פה יש? כן. אמרתי. הם חזקים מדי. יש תקציב לנרות אבל לא לחיישנים. לא נורא. אז הוא חוזר למקום שלו. כן, אחרי הוא חוזר להתחלה ומפסיק פעילות. קסם. חווה את זה שם. טוב, קודם כל